זה שיטת פלנקרייז למי שלא מכיר. זה שיטה של מודעות דרך תנועה. בעצם אנחנו משתמשים בתנועה כדי לתקשר עם מערכת העצבים, כדי לתקשר עם המוח, לעומת, בשונה מספורט. אנחנו כן חוזרים על תנועות, אבל אנחנו רוצים לעשות אותן לאט ובמודעות ובתשומת לב, ודרך זה לתקשר עם המוח. ולעומת ספורט שאנחנו יכול להיות חוזרים על אותה תנועה הרבה פעמים, אבל רוצים לעבוד ברפיטטיביות, ופה אנחנו רוצים לעבוד יותר בתשומת לב. אז השיעור הזה התמקד במיוחד בככה הרגעה של מערכת עצבים, להוריד את המתח בתקופה המאוד סוערת הזאת שאנחנו נמצאים בה עכשיו. ובמצבים כאלה של מתח, אז הגוף נכנס לאיזשהו קיבוץ. יכול להיות שזה משפיע גם על היציבה שאולי יותר כפופה, על הטונוס של השרירים. אז אנחנו רוצים ככה לעבוד בשיעור הזה על באמת להרפות את הגוף, להחדיר את הנשימה. אז אתם מוזמנים לשכב על הגב, אה, אפשר ליישר את הרגליים, אפשר אולי לשים איזה כרית קטנה מתחת לראש כדי שהמצח והסנטר יהיו באותו גובה. אתם מוזמנים ליישר את הרגליים, להניח את הידיים לצידי הגוף. רק אם זה לא נוח, אז אפשר להשאיר את הרגליים כפופות, אם יש איזה חוסר נוחות בגב התחתון, אם לא אפשר ליישר את הרגליים. מוזמנים גם לפתוח מצלמות ככה שאני אוכל לראות אתכם. ואפשר ככה לעצום עיניים, אתם לא צריכים לראות אותי, רק להקשיב להוראות ולעשות אה, את התנועות לפי מה שאתם מבינים. אין פה עניין של נכון או לא נכון. אין פה עניין של להצליח, רק ככה להיות קשובים, לא להגיע לשום מצב של כאב או חוסר נוחות. אה, ותניחו כפות ידיים על השרפת התחתונה, ורק תשימו לב לתנועה של הבטן ושל הנשימה, ככה בלי לעשות כלום, רק לשים לב לתנועה של הנשימה, לבטן שעולה ויורדת. ואני מזמינה אתכם לשים לב למגע של כפות הרגליים, לעקבים שנוגעים ברצפה. שימו לב לרווח שישנו מתחת לברכיים והרצפה. תשימו לב למגע של שני צידי האגן. האם יש צד אחד של האגן שהוא קצת יותר גבוה מהצד השני, בלי לשנות, רק להיות במודעות. תשימו לב למגע של השכמות ולמגע של הצד האחורי של הראש. עכשיו תרימו טיפה את הידיים ותשימו את הידיים אחת מול השנייה, שכל אצבע נמצאת מול האצבע של היד האחרת, האגודל מול האגודל, האצבע, אפילו תשימו אותם ככה נוגעות, שכל, הידיים קצת, והמרפקים יכולים להיות על הרצפה, המרפקים מונחים על הרצפה, הכפות ידיים הם מעל הבטן איפשהו, והאצבעות נוגעות אחת בשנייה, האגודל של יד ימין נוגע באגודל של השמאל, האצבע הראשונה של יד ימין נוגעת באצבע של יד שמאל, וככה כל אצבע. כן. ורק תשימו לב שאין מתח באצבעות, שהן לא מתוחות. Recording in ממש, progress. רק אם אפשר לשים במיוט. אוקיי, אני אשים במיוט. ממש אה, לאט, תרחיקו בסנטימטר בין האצבעות, ותחזירו את האצבעות לגעת אחת בשנייה. אז האצבעות מתרחקות ממש במרחק מאוד קטן, וחוזרות לגעת. תעשו את התנועה הזאת לאט.
שימו לב לנשימה תוך כדי. אוקיי, ותניחו לזה ותורידו את הידיים. עכשיו להניח את יד ימין מאחורי הראש. לתת לראש ככה להיות כבד לתוך היד. ובעזרת היד להרים את הראש ממש מעט ולהוריד אותו חזרה. ועכשיו אחרי כל תנועה אני רוצה שתנוחו ואז תעשו את התנועה שוב. שממש תהיה הפרדה בין תנועה לתנועה, שכל תנועה כאילו אתם מתחילים אותה מחדש. ותנסו לכוון את המבט, אתם לא חייבים לראות, העיניים יכולות להיות עצומות, והמבט הוא כאילו לכף רגל ימין. ותנסו לראות איך אפשר לעשות פחות. איך אפשר, מה אפשר להרפות כדי שהתנועה הזאת תהיה יותר קלה. ותנסו לסנכרן את זה עם הנשימה. כשאתם מרימים את הראש להוציא אוויר מהחזה. כשאתם מורידים את הראש, תפתחו את המרפק לכיוון הרצפה. תנוחו לרגע, תרגישו שהשרירים רפואיים, ואז תתחילו את התנועה, אפשר להביא את המרפק לכיוון הראש. ואז מעט, ממש מעט להרים את הראש, כאילו אתם רוצים להסתכל על כף רגל ימין, לא צריך לראות אותה, זה רק כיוון, והעיניים יכולות להיות עצומות. אם מישהו כואב להרים את הראש או משהו כזה, אז אפשר פשוט לדמיין כאילו אתם מרימים, להניח את הראש, בלי ממש להרים. בפעם הבאה שאתם עושים את זה, תוציאו את הלשון ותכוונו את הלשון לכיוון הרגל. הלשון היא מחוברת לצוואר, והיא גם, היא איבר שהוא מאוד מאוד גדול במערכת העצבים במוח. כן, אז ככה אתם מרימים את הראש ומוציאים לשון לכיוון הרגל. אוקיי, ולהניח לזה וליישר את הידיים, ליישר את היד, ורק לנוח לרגע, ורק לשים לב ככה, אם יש הבדל אולי בין השכמה הימנית לשכמה השמאלית. ועכשיו להניע את כף רגל ימין לפלקס, ואז להאריך את כף הרגל. אז פעם אחת כף רגל ימין, אה, לעשות פלקס עם רגל ימין, ואז להאריך את כף רגל ימין. ולחזור לתנועה הזאת כמה פעמים. תנסו לעשות את זה כמה פעמים בתנועה מהירה, ואז בתנועה ממש בסלואו מושן. ותנסו להרגיש איפה אתם מרגישים את התנועה הזאת, באגן, אולי באזורים של הגב או של הצוואר. ותנסו לראות כשאתם עושים את התנועה הזאת מהר, האם אתם מצליחים להרגיש שינויים באזור של האגן, באזור של הגב, לעומת כשאתם עושים את התנועה הזאת ממש בכמה שיותר לאט בסלואו מושן. יכול להיות שתצליחו להבחין בהרבה יותר שינויים שקורים לאורך הגוף, באזור היותר גבוה של הגוף. ובגלל זה ההזמנה שלנו היא לעשות את התנועות ממש לאט, כי אז ככה אנחנו יכולים להבחין בשינויים, והמוח גם יכול ללמוד וליצור דפוסי תנועה חדשים של שחרור, של הרפאיה. אוקיי, להניח לזה. ועכשיו להניח את כף יד ימין שוב מאחורי הראש. להביא את המרפק לכיוון הפנים, להרים ממש מעט את הראש, ולהסתכל לכיוון כף רגל ימין, ולחזור חזרה ולעשות את זה שוב. שוב, אני מזכירה לכם לנוח אחרי כל פעם שעושים. ותנסו לראות אם זה קצת יותר קל.
ועדיין שהעיניים עצומות, אפשר להסתכל עם המבט של עין שמאל לכיוון כף רגל ימין בזמן שהם מרימים את הראש. אז אנחנו מוציאים אוויר כשאנחנו מרימים את הראש, ועין שמאל מביטה לכיוון כף רגל ימין. והעין מביטה כל פעם לאצבע אחרת, פעם אחת לכיוון הבוהן, פעם אחת לכיוון האצבע הרביעית, פעם הבאה שאתם עומדים לאצבע השלישית, ככה אצבע אצבע עד שאתם מגיעים לאצבע הקטנה. לא צריך לראות, זה רק איזה כיוון. ושוב פעם הבאה להוציא את הלשון לכיוון כף הרגל. הלשון יכולה לעזור לשחרר את כל השרירים של הצוואר. אוקיי, ולהניח לזה וליישר את היד ואת הרגל. ורק להבחין על הצד הימני, האם הוא מרגיש יותר מונח לעומת הצד השמאלי. אם יש הבדל בין השכמה הימנית לשכמה השמאלית, לאגן הימני ולאגן השמאלי. אולי יש גם איזו תחושה שונה בלחי הימני לעומת הלחי השמאלי. ועכשיו נעשה את הצד השני, אז להניח את יד שמאל מאחורי הראש. אפשר להביא את המרפק לכיוון הפנים, וממש מעט מעט להרים את הראש ולהוריד אותו. והפעם המבט הוא על כף רגל ימין. ואיך הצד הזה לעומת הצד השני. אנחנו רוצים להרים את הראש ממש מעט, ממש בכמה סנטימטרים, לא ממש גבוה. ולהוציא אוויר כשאנחנו מרימים את הראש. והפעם העין השמאלית מסתכלת על כף רגל ימין. ולהניח רגע על היד, להוריד את היד, ורק לעשות פלקס עם רגל ימין ולהאריך את כף רגל ימין. לנסות לעשות את התנועה הזאת ליד, רק עם רגל ימין עכשיו אנחנו עושים. רגל שמאל יכולה לנוח. רק כף רגל ימין, להאריך אותה, ואז לעשות פלקס. ולנסות להרגיש עד איפה מרגישים את ההד של התנועה הזאת לאורך הגוף. איך מרגישים את התנועה הזאת באגן. ועכשיו להוסיף שוב את היד השמאלית מאחורי הראש. לא, סליחה, היינו מיד... כן, יד שמאל מאחורי הראש. נכון, אנחנו עם רגל שמאל, סליחה, אני התבלבלתי. אז יד שמאל מאחורי הראש, להרים את הראש עם היד השמאלית ולהביט על כף רגל שמאל. הרגליים יכולות להיות ישרות, אם כן זה ממש לא נוח לכם, אז שתי הרגליים ישרות. אז להרים את הראש מעט עם היד השמאלית. ובאותו זמן שמרימים את הראש עם היד השמאלית, אפשר לעשות פלקס עם רגל שמאל. ותנסו לסנכרן בין התנועה הזאת של הרמה של הראש
ושל הפלקס של הרגל, ואז להוריד את הראש לאט ולהעריך את הרגל. ותזכרו כל פעם לנוח בין תנועה לתנועה, וכאילו מתחילים את התנועה מחדש. שימו לב שהשרירים של הצבא רפואיים, ואיך אפשר לעשות את התנועה הזאת יותר קטנה, איפה אפשר להרפות עוד, כדי שהתנועה תהיה קלה ובלי מאמץ. בשרירים של החזה, של הצוואר, בשרירי הגב. אנחנו רוצים לרכך את החזה כשאנחנו מרימים את הראש. אוקיי, ולהניח לזה וליישר את הידיים ואת הרגליים ורק לנוח לרגע. ועכשיו שוב נשים את יד ימין מאחורי הראש, ובזמן שאנחנו מרימים את הראש עם יד ימין, אז אנחנו נעשה פלקס עם רגל ימין, ואז נחזור חזרה. ועין שמאל מביטה על כף רגל ימין. ואיך אפשר לרכך את החזה. אוקיי, ולהניח לזה וליישר את הידיים. רק לשים לב לנשימה עכשיו, לנשימה אל הבטן ולחזה. רק להתבונן בתנועה ולראות אם יש איזה שינוי. ושוב להניח את יד שמאל מאחורי הראש. והפעם להרים את הראש ולהביט עם עין ימין על כף רגל שמאל. וכל פעם שאתם מסתכלים על אצבע אחרת, בהתחלה על הבוהן של רגל שמאל, וככה אצבע אצבע, עד שאתם מגיעים לזרת הקטנה. שוב, לא למהר, לעצור בין תנועה לתנועה. האם יש איזה חוליות שיותר מתקרבות לרצפה בזמן שאתם מרימים את הראש? חוליות של הגב התחתון. איזה חוליות מתרוממות ואיזה חוליות יותר נצמדות אל הרצפה בזמן ההרמה של הראש. אוקיי, ולהניח לזה וליישר את הידיים ולנוח לרגע. רק לשים לב איך הגוף מונח עכשיו. ועכשיו שתדמיינו שיש לכם מאחורי הברך כמו איזה חוט שמישהו מושך לכם את הברך למעלה. אז תעשו פלקס עם רגל ימין, ובאותו זמן תרימו את הברך לכיוון התקרה, ואז תורידו אותה חזרה. אז לעשות פלקס עם רגל ימין, ולהרים את הברך לכיוון התקרה, לכופף את הברך, להעמיד אותה, לא להשאיר אותה עומדת, ואז להחליק אותה, ליישר אותה חזרה. כף הרגל כל הזמן נמצאת על הרצפה. כף הרגל כל הזמן נוגעת ברצפה, היא פשוט מחליקה. אז פעם אחת הברך מתרוממת לכיוון הרצפה ומעמידים את הרגל, ואז להחליק את כף הרגל חזרה ליישור. ותעשו את זה עם התנועה של הפלקס. כשאתם מרימים את הברך, אז לעשות פלקס, לתת לברך להתכופף, ואז ליישר אותה.
ועכשיו להניח את שתי הידיים מאחורי הראש. הרגליים ישרות. עכשיו, בזמן שאנחנו עושים פלקס, מכופפים את הברך, אנחנו מרימים את הראש עם הידיים, מביאים את המרפקים לכיוון הראש, וחוזרים חזרה. שוב, גם פה לנסות לעשות פחות, לנסות לעשות בלי מאמץ. תנסו לשים לב איזה שכמה קצת יותר מתרוממת, ואיזה שכמה יותר נצמדת אל הרצפה, כי אנחנו רוצים ללכת עם הראש קצת בזווית לכיוון ימין. אנחנו רוצים להוציא אוויר כשהידיים עולות, ולתת לאוויר להיכנס כשאנחנו יורדים חזרה. נשים לב לנשימה, אל הבטן, איך אנחנו מוציאים את כל האוויר מהחזה כשאנחנו מתרוממים, ואיך אפשר להוריד מתח מאזורים שונים כדי שהתנועה הזאת תהיה יותר קלה. אוקיי, ולהניח לזה וליישר את הידיים ואת הרגל, ורק לנסות לשים לב אם משהו השתנה בצד הימני, במנח של הגוף, באופן שהגוף מונח. ועכשיו נעשה את הצד השני, לעשות פלקס עם רגל שמאל ולהרים את הברך השמאלית. בהתחלה נעשה רק את הרגל כמה פעמים. שוב, איך אפשר לעשות את זה יותר לאט, פחות מאמץ, ממש בתנועה של slow motion. רואים? אבל, רגע, אבל... ולהניח את שתי הידיים מאחורי הראש, ולנסות לסנכרן את התנועה של ההרמה של הראש יחד עם ההרמה של הברך השמאלית. והמבט הוא יכול להיות בעיניים עצומות לכיוון הברך. וכשמרימים את הברך ואת הראש, איזה אזורים לאורך עמוד השדרה יותר נצמדים אל הרצפה, איזה שכמה יותר נצמדת ושכמה שהיא קצת יותר מתרוממת. אפשר לעשות את התנועה יותר לאט. ואיך אפשר לסנכרן אותה עם הנשימה, להאט את הנשימה ולהאט את התנועה, להוציא את כל האוויר מהחזה, וממש לאט לתת לאוויר להיכנס בזמן שיורדים חזרה, ואז לחכות רגע ולהתחיל את התנועה מחדש. ועכשיו אפשר לעשות את זה, לא, בואו ננוח רגע, תניחו לזה רגע ותנוחו, להוריד את הידיים ואת הרגליים, ורק לנוח רגע ולהתבונן. עכשיו, בשיעורי פלדנקרייז המנוחה היא לא פחות חשובה, אם לא יותר, מאשר התנועה, כי בזמן המנוחה אז הגוף לומד, ואז שינוי של הדפוסים יותר נטמע בגוף. ושוב, להניח את שתי הידיים מאחורי הראש, והפעם נעשה את זה לסירוגין. פעם אחת לעשות פלקס עם ברך, עם כף רגל ימין, ולהרים את ברך ימין לכיוון, ולהרים את הראש לכיוון הברך, לרדת חזרה לאט, לנוח לרגע. ואז לעשות אותו דבר עם הרגל השמאלית. אז תשתדלו לנוח בין תנועה לתנועה. ותכוונו את המבט, גם אם בעיניים עצומות, כל פעם לברך שמתרוממת. ומה קורה אם מכוונים את המבט לרגל הישרה? האם זה יותר קל או שזה יותר קשה? אמור להיות קצת יותר קשה. אז תחזירו את המבט לכיוון הברך שמתכופפת, ותנסו לראות אם זה יותר קל.
ותניחו לזה ותיישרו את הידיים ואת הרגליים, ורק תנסו להבחין במגע של הגב התחתון עם הרצפה, אם הוא יותר מונח. אפשר ליישר את שתי הרגליים. וגם לשים לב לנשימה. ושוב להעמיד את שתי כפות הרגליים, ולהביא את כף רגל ימין לכיוון הבטן, ולהחזיק אותה עם כף יד ימין. לא רק עם כף יד ימין, כן. ועכשיו לקחת אותה, את היד, לא, כף יד אוחזת בברך. כף יד ימין אוחזת בברך ימין, כן, מבחוץ. כן, ועכשיו היד לוקחת את הברך ימינה לכיוון הרצפה וחזרה, רק עד איפה שנוח. שתי הרגליים כפופות, הרגל השנייה כפופה עומדת, רגל שמאל עומדת, כן. ויד ימין לוקחת את הברך לכיוון ימין, לכיוון הרצפה, זה לא חייב להגיע לרצפה, רק עד איפה שזה הולך בקלות, וחזרה. שוב, לחזור לתנועה הזאת לאט, לעצור אחרי כל תנועה שעושים. ושימו לב מה קורה עם הראש. ואיפה אפשר עוד להרפות? בשרפת, בלסת, בגרון. ואפשר לתת לראש להסתובב בזמן שמסובבים את הרגל. אז גם הראש לסובב אותו ימינה בזמן שהרגל הולכת ימינה. הרגל השמאלית יכולה להישאר לכיוון התקרה. אז לנסות לסנכרן בין התנועה של הראש לתנועה של הרגל, ולראות שהם גם הולכים באותו קצב. ומה קורה כשאנחנו לוקחים את הראש דווקא שמאלה כשכף הרגל הולכת ימינה? שוב, לאט, הרבה יותר לאט. אז הראש מתגלגל, הוא לא צריך להתרומם, הוא לא מתרומם, פשוט מתגלגל, כן. ועכשיו להחזיר את הראש לאותו כיוון, להתגלגל ימינה, לראות אם זה אולי קצת יותר קל. וגם העיניים, המבט, גם אם הוא בעיניים עצומות, אם אנחנו מכוונות את המבט ימינה, אם זה גם עוזר לתנועה. אוקיי, ולהניח לזה וליישר את היד ואת הרגל ואת הרגליים. רק תנסו להבחין אם יש איזה הבדל בין הצדדים, באופן שצד ימין מונח לעומת צד שמאל. ושוב להעמיד את הרגליים, ולהביא את ברך שמאל לכיוון הבטן ולאחוז אותה עם יד שמאל. ולאט לתת לה להיפתח לכיוון שמאל ולהחזיר אותה חזרה. אז כמה פעמים נעשה את זה שהראש הוא דווקא לכיוון התקרה. הראש לכיוון התקרה, ושוב תנסו להאט את התנועה. ולראות מה קורה באגן, איפה אפשר להרפות בבטן, באגן, בלסת, את הלשון בתוך הפה, כדי שהתנועה תהיה יותר קלה. ואז כמה פעמים לקחת את הראש ואת המבט עם התנועה. אז כמה פעמים הראש הולך שמאלה יחד עם הרגל, באותו קצב. וכמה פעמים לקחת את הראש נגד כיוון התנועה. מי שצריך לנוח, תמיד אפשר רגע לנוח, ליישר את הרגליים ואז לחזור. ושוב לקחת את הראש לאותו כיוון.
ולנסות לסנכרן את זה גם עם הנשימה, לפתוח את הרגל בהוצאת אוויר לאט, לחכות רגע, ואז לתת לאוויר להיכנס כשמחזירים את הרגל. אוקיי, לעצור רגע, ליישר את הרגליים ואת הידיים ולנוח לרגע. ושוב להעמיד את הברכיים, לכופף אותם, להביא אותם, את שתי הברכיים לכיוון הבטן, וכל יד אוחזת בברך. ופעם אחת לסירוגין, פעם אחת יד ימין פותחת את ברך ימין לכיוון ימין, וחזרה למרכז, ופעם אחת רגל שמאל, לוקחת לכיוון שמאל. ואפשר גם לעיניים ולמבט להוביל את התנועה, וגם לראש. ולתת לזה לקחת אתכם ממש אל הצד, ולהיות רגע על הצד. אז תהיו רגע על צד שמאל. תיקחו, כן, הידיים אבל עדיין על הברכיים. כן, ותהיו על צד שמאל, ואז תיתנו ליד ימין להרים את הברך הימנית ולקחת אתכם חזרה אל הגב ואל הצד השני, ואז להיות בצד ימין ולנוח לרגע בצד ימין. להרגיש שכל הגוף רפוי, ואז להתחיל את התנועה שוב, לתת לרגל שמאל להרים אותנו אל הגב. כל פעם היד מתחילה את התנועה, לוקחת את הברך, וככה מצד לצד. אפשר להרפות את הלסת, את הלשון בתוך הפה, שים לב שהלסת רפויה. אפשר לשלב את העיניים שיובילו את התנועה גם. לתת לעין ימין לקחת אותנו שמאלה כשאנחנו הולכים שמאלה, ולתת לעין שמאל לקחת אותנו ימינה כשאנחנו הולכים ימינה. כל פעם העין הנגדית. אוקיי, ולהניח לזה וליישר את הרגליים ואת הידיים. רק לנוח ולשים לב עכשיו איך הגוף מונח, איך שני צידי האגן מונחים, האופן שהשכמות מונחות, איך הנשימה עכשיו מרגישה. ועכשיו שוב תשאירו את המרפקים על הרצפה ותביאו את הידיים אל הבטן. תניחו את הידיים רגע על הבטן, בואו נקשיב רגע לנשימה על הבטן. רק לשים לב לתנועה של הבטן בלי לנסות לשנות משהו. ולשים לב לאוויר שנכנס ויוצא דרך האף. בלי לנסות לשנות, רק להיות בהתבוננות. עכשיו, לאחוז את סליחה, את אגודל שמאל עם כף יד ימין. כף יד ימין אוחזת באגודל של יד שמאל. כן. ועכשיו לפתוח את האצבע המורה של יד שמאל. לא, רגע, סליחה. אה, יד ימין אוחזת באגודל של יד שמאל, והאצבע המורה של יד ימין, תפתחו אותה, ששאר האצבעות סגורות, כן.
ואז תאחזו אותה עם יד שמאל. יד שמאל אוחזת באצבע האמורה של יד ימין. רגע, אני עושה את זה, בואו נעשה את זה מחדש. אני גם אדגים את זה אולי פה. אה, יד, יד ימין אוחזת באגודל של יד שמאל. יד ימין אוחזת באגודל של יד שמאל. ואז אני פותחת את האצבע האמורה של יד ימין. נכון? אצבע אמורה. ואז אני תופסת אותה עם יד שמאל. עם האצבעות של יד שמאל. אז בעצם יד אחת אוחזת באגודל והיד השנייה אוחזת באצבע. כן, יש? ותניחו את זה, את הידיים ככה על הבטן. בעצם יד אחת תופסת אגודל ויד שנייה תופסת את האצבע של היד השנייה. ותניחו ככה את הידיים רפויות על הבטן. ופעם אחת יד ימין, קצת לכווץ את יד ימין על האגודל של יד שמאל ולשחרר. ופעם אחת לכווץ את יד שמאל על האצבע של יד ימין. ואז ככה לסירוגין. ובואו נסנכרן את זה עם הנשימה. בהכנסת אוויר, נכווץ את יד ימין על גבי האגודל, ואז לשחרר בהוצאה. ואז בהכנסת אוויר, נכווץ את יד שמאל על האצבע, ואז לשחרר ולשאוף אוויר. וככה לסירוגין. זה תרגול שממש יכול לעזור, אפשר לעשות אותו גם לפני השינה. הידיים נוחות על הבטן, כן, רפואיות. ותנוחו ככה עם האצבעות ככה, רק לנוח רגע. בואו נשנה רגע את הכיוון את האצבעות. נשים עכשיו את אגודל של יד ימין בתוך יד שמאל, והאצבע האמורה של יד שמאל, לתפוס אותה עם יד ימין, הפוך. ולהניח את הידיים ככה על הבטן. והפעם בהוצאת אוויר ללחוץ את כף יד ימין, ואז בהכנסת אוויר לשחרר. ואז בהוצאת אוויר נכווץ את יד שמאל, ובהכנסת אוויר לשחרר. ושוב, הוצאת אוויר, יד ימין מתכווצת. הכנסת אוויר לשחרר. ככה תעשו את זה כמה שיותר לאט גם כדי להעריך את הקצב של הנשימה. אפשר לעשות את התרגול הזה גם לפני השינה, אם לא מצליחים להירדם. וכל פעם שאתם מרפים, ממש תרגישו את המרפים ואיך עוד אזורים בגוף מצליחים להרפות. ואפשר לסנכרן את הנשימה, לפעמים כשמכווצים את היד לשאוף אוויר, אפשר לשנות את זה, ועם הוצאת אוויר לכווץ את היד. אפשר לעשות פעם ככה, כמה פעמים כאלה וכמה פעמים כאלה. אוקיי, ואפשר להניח לזה, ליישר את הידיים. ורק לשים לב עכשיו גם לנשימה, גם לאיך הגוף מונח, למגע של העקבים, לשני צידי האגן. באופן שהשכמות מונחות, לאורך של הידיים, לצד האחורי של הראש. ושימו לב לקווים של הגוף, לשתי הקווים של הרגליים,
לשני הקווים של הידיים, של האורך של הידיים, ולקו האמצעי של עמוד השדרה, לאורך הגוף. ותנסו לראות ככה בדמיון את חמשת הקווים האלה ביחד. אוקיי, ולאט לאט לכופף את הברכיים, ודרך הצד, תשימו לב שהראש מתרומם אחרון, להסתובב לצד, אפשר להיעזר בכף היד ולעבור לישיבה, ואז רגע לעמידה. ותישארו רגע עם ההקשבה הזאת פנימה בעמידה. אם אפשר עוד לעמוד רגע בעיניים עצומות, על הרצפה ככה במקום יציב. ותנסו להרגיש את העמידה שלכם. שימו לב לאורך של עמוד השדרה. שימו לב למגע של כפות הרגליים שהן פחות או יותר ברוחב האגן. אפשר לעשות סריקה כזאת של עמוד השדרה מהחלק התחתון שלו עד לחלק העליון. לנסות להרגיש את האורך של החוליות כאילו הן מתארכות כלפי מעלה. שימו לב למרחק בין הקודקוד לבין התקרה, אם הוא מרגיש אולי יותר קרוב. שימו לב לחלק האחורי של הגוף, לחלק הקדמי, לנשימה על החזה ולבטן. ותנסו לקחת כמה צעדים בחדר, להרגיש את ההליכה עכשיו. בסוף השיעור, איך הגוף מרגיש, התנועה הטבעית של הכתפיים ושל האגן, אם יש איזה יותר קלות בהליכה. נשמח לשמוע גם כזה איך היה לכם, אם אתם רוצים לשתף. ואנחנו, גם התרגול האחרון שעשינו עם הידיים, זה תרגול ככה שיכול לעזור לשינה. אנחנו בקרוב עם מרכז נינה נעשה גם איזה קורס, קורס לשיפור השינה. וגם יש שיעור שבועי בהרצליה, בגבעת אולגה ובזום, שאתם גם מוזמנים. מקווה שיהיה לנו ימים יותר שקטים. ואם אתם רוצים ככה לפתוח ולשתף, אז אתם מוזמנים. איך אתם מרגישים עכשיו אחרי השיעור? יש איזה שינוי? משהו שהתחלנו. טוב, הולך לתוך פתיח, אני אצלצל בינתיים שלי. דיברתי איתה היום. לא רוצה, מה שנקרא, לצלצל. אבל ישנתי. לא צריך. נוסעים. לא צריך את כל ממש תודה לכל מי שהשתתף. אתם יכולים גם לעשות unmute רגע, אם אתם רוצים. היום ישיבה על המחשב, יש תחושה של כלילות. כן, אז התרגול הזה באמת גם יכול לעזור, גם אחרי פעולות מונוטוניות שאנחנו עושים, גם אחרי ישיבה על המחשב. גם במיוחד בתקופה הזאת, אבל באופן כללי. גם זה יכול לעזור להקל על כאבים, להיות יציבה. תודה רבה.
גם הכלבה הצטרפה ונרגעה. בכיף. תודה, תודה תודה לכולם. רבה. אתם מוזמנים להישאר בקשר, ואני אשתף אולי עוד דברים וגם להצטרף. אם מישהו מעניין אותו שיעור שבועי בזום, או אם מישהו נמצא בהרצליה או בגבעת אולגה ומעניין אותו שיעור פיזי, אז גם תעדכנו. אתם יכולים לכתוב לי בפרטי. מקווה שיהיה לנו ערב שקט. כן, אז תודה רבה. תודה רבה. ביי ביי, להתראות. ביי. להתראות.